שלום לכם, שמי כפיר שחר ואני רוצה להזמין אתכם יחד איתי למעין תוכנית תחקירים משטרתית, בה ננסה לעלות על עקבותיו של אחד המבוקשים הגדולים ביותר בעולם. מבוקש שחי על פני מאות ואלפי שנים, שחצה נהרות, ימים, אגמים ויבשות, ונדמה שכל העולם כולו, אין איש בעולם שלא מנסה להניח עליו את ידו על מנת לזכות באותו פרס כל כך גדול שמובטח לנוגעים בו, לאוחזים בו, לתופסים אותו, אך נראה שאיש מעולם לא הצליח באמת. אני מדבר על האושר. מהו אותו אושר נחשף? מהו אותו אושר שכל האנושות כולה רצה בכמיהה כלכלית ורגשית, חברתית ורוחנית על מנת להשיג אותו? איפה הוא נמצא ואיך מגיעים עליו? הסדרה הזאת תעסוק באמת בהכוונה שלנו, שלי, שלכם, אל עבר אותו יעד נחשף, על מנת להגיע בסופו של דבר למצב בו האושר, אותו אושר נהדר שעליו כולנו חולמים, לא רק שהופך להיות חלק מחיינו, אלא הופך אפילו להיות החבר הטוב ביותר שלנו. כדי להבין בסופו של דבר מה הם חיים מאושרים, עלינו לצייר את תמונת האושר בתוך מסגרת החיים. מסגרת החיים זה בעצם הזמן. הזמן הוא בסופו של דבר סך כל הרגעים, סך כל הדקות בהם חולפים חיינו. ולכן על מנת להבין מה ביכולתנו לעשות, כמה עלינו לעשות, ואיך להתאים את החיים שלנו, את אותה תמונת אושר, למסגרת אותה אנחנו צריכים לבנות, עלינו להתייחס ראשית למסגרת, לזמן. היהדות קוראת לזמן זמן, כי זמן זה בעצם הכנה. כסף מזומן זה כסף מוכן. הנני מוכן ומזומן, זאת אומרת, אני פה, מוכן לעשות מה שתרצו. המציאות הזאת של הכנה היא מציאות שעלינו להבין שהיא הבסיס של הזמן. היהדות אומרת שכל דקה ודקה היא בעצם מדרגה לדקה הבאה אחריה. ובעצם אם אין דקה שמגיעה אחריה, בין אם חס ושלום זה הרגע האחרון בחיים, או בין אם רק אין לנו מה לעשות בדקה הבאה, כי לא הכנו כלום בדקה לפני כן, אנחנו בעצם חווים את אותו ריק נורא, את אותו חוסר משמעות, שנקרא בסופו של דבר גם חוסר עושר. הדבר המדהים, אחד הדברים המדהימים בעולם, זה נושא הכאב. הרבה אנשים מתייחסים לכאב בצורה שלילית, אבל כאב זה דבר נהדר. כאב זה בעצם מעין התראה למשהו שהולך ומתקלקל. והתראה שאמורה לקרוא לנו בצורה חדה ומהירה לבוא לתקן ולשפר. כשמישהו פוצע אותי בגוף, אני מדמם דם. כשמישהו פוצע אותי בלב, בנשמה, אני מדמם דמעות. כשפוצעים אותי בזמן, זאת אומרת שיש לי פצע שוטט בתוך המסגרת הזאת של הזמן, אני משועמם. השעמום זה כאב נורא בזמן. השעמום זה בעצם ההבנה הזאת שיש לי פה אין סוף של אין סוף אפשרויות לעשות, להתפתח, להתקדם בעולם הזה עם הזמן שלו. אבל אני לא יודע מה לעשות. אני לא יודע מה אני צריך לעשות. וגם אם אני יודע איך פעמים למרבות, אני לא יודע איך לממש את זה. וזה בסופו של דבר המושג שאליו נתייחס היום בשיעור שלנו, בשיחה הקצרה שלנו, המושג של הזמן. איך להכיל אותו בצורה נכונה ולהביא באמת באמת למסגרת יציבה, חזקה, יפה, עבה ומקושטת של אותו עושר אותו אנחנו רוצים לצייר. היהדות קוראת לעולם הזה עלמא דשיקרא. ונשאלת השאלה, זאת אומרת, זה מושג כל כך חריף, עולם השקר, למה לקרוא לעולם הזה עולם השקר? הרי כל כך, הכל נראה כל כך אמיתי, הפרחים והצבעים והריחות, אפילו הכאב כל כך חד, זאת אומרת, למה עולם השקר? התשובה היא שהעולם הזה הוא חומרי. היהדות אומרת כל דבר שהוא חומרי, כמו שאומרת הפיזיקה, הוא עתיד להסתיים. ומה שעתיד להסתיים, כבר עכשיו הוא לא כאן. כל מה שעתיד להישרף, כבר עכשיו הוא שרוף, אומרת הגמרא. ואנחנו צריכים להבין את הדבר הזה, כי זה אחת מהתובנות הנפלאות ביותר שהיהדות אי פעם הוציאה לעולם המערבי, לעולם התובנות, לעולם הידיעה של האדם ובעולמו. המושג הזה שאומר לנו שבעצם משהו שהולך להסתיים, כבר עכשיו הסתיים, מעניק לנו גם תובנה אחרת, שמשהו שעתיד לקרות, כבר עכשיו הוא כאן. זה דבר נהדר. אפשר לקחת דוגמה כמשל או כהסבר למה שדיברנו עליו, בנושא של חינוך ילדים. אני הרבה פעמים שואל את השאלה בסמינרים, בהרצאות, מתי מתחיל חינוך הילדים שלנו? אנשים אומרים בגיל שנתיים, שלוש, בגיל שש, הם מבינים גיל חינוך.
יש כאלה שאומרים, איכשהו נולד, גיל אפס, ישר מתחילים לחנך אותו. טוב, בסדר, מצוין, זה באמת יש גם גישה כזאת. אבל אני אומר, יש תובנה אחת עמוקה, תובנה יהודית שנובעת מתוך מה שדיברנו עליו עכשיו, שבשבילה שווה לחיות, ולהבין את המשמעות העמוקה של זה, דווקא מתוך הדוגמה שנתנו. חינוך הילדים שלנו לא מתחיל בגיל 6 שלהם, ולא בגיל 4, ולא בגיל 3, ואפילו לא בגיל 0. חינוך הילדים שלנו מתחיל כשאנחנו נולדנו. כשאנחנו נולדנו החל החינוך של הילדים שלנו. כל, זאת אומרת, החינוך שלהם כפועל יוצא של מי יחנך אותם, מי יהיו ההורים שלהם, זה בעצם פועל יוצא של כל הדברים שעברתי, כל הדברים שחוויתי כילד, עונשים וטראומות, בתי ספר, מורות, גננות, טיול שנתי, הכל בסופו של דבר יתקבץ ויאסף לכדי פאזל עצום, גדול, ענק, שבסופו של דבר נקרא אני, כהורה. לכן על מנת להתחיל לחנך את ילדינו, צריך להתחיל לחנך את עצמנו. דבר שאנחנו לא מבינים, כמה זה חשוב. אני לא רואה אותם, זאת אומרת, שנים עוד לפני שפגשתי אותם, שנים לפני שהם נולדו, אני מתחיל לחנך אותם. מה אתה עושה היום בחייך? אני מחנך ילדים. את איזה ילדים? את הילדים שלי. אתה הספקת? אתמול היית רווק. כן, הם עוד לא נולדו, אבל אני עכשיו מתחיל לחנך אותם. אני עובד על המידות שלי, ועל התכונות שלי, ועל הדוגמה האישית שאותם הם יראו, על ידי שיפור יומיומי. זאת הבנה מדהימה. אותו דבר גם בעולם הזוגי. לחוות את העולם הזוגי שלך עוד כרווק. אני זוכר שהייתי נער והייתי שואל את עצמי, מעניין איפה אשתי, זה בטח קרה גם לכם. מעניין מה אשתי עושה עכשיו, איפה אשתי נמצאת, האם היא נמצאת מעבר לרחוב, האם ראיתי אותה אי פעם, האם בכלל בארץ. מי יודע, אולי חלפנו פעם אחת אחד ליד השני באיזה רמזור, ולא ידענו שאנחנו עוברים עכשיו ממש ברגעים אלה, אחד ליד אשתו, אישה ליד בעלה. תובנה מדהימה, הרבה אנשים שואלים את עצמם כביכול, איפה הוא האחד, איפה היא האחת? והם לא מבינים שהם תמיד היו קיימים שם. זאת אומרת, היהדות אומרת, בתובנה מופלאה, זה לא משנה אם אתה רווק, אבל אתה נשוי. הדבר היחיד שעוד לא עשית, זה להתחתן. זאת תובנה נהדרת. אני יכול להתחיל לחוות זוגיות עם אדם שאני לא מכיר, עם אדם שעוד לא פגשתי. על ידי שינוי פנימי, על ידי התעצמות, על ידי ההבנה שבסופו של דבר בכל רגע ורגע הוא כביכול מסתכל עליי, הוא מצפה למשהו מסוים שאותו הוא רוצה לקבל. כמה זה חשוב להישאר נאמן לאותו דבר, כמה זה חשוב ברגעים קשים שאתה שואל את עצמך, אוי, התהליך הזה כל כך ארוך, מתי זה יגיע ומתי זה יבוא, להבין שזה כבר עכשיו קורה. הזוגיות שלך, הילדים שלך, המקצוע שלך, הכל כבר פה. מחכה להכנה שלך, מחכה להתמודדות של היומיומית שלך, על מנת לפתח בתוכך מציאות ראויה. אני בישיבה שלי, יש לי ישיבה לבחורים, ואני נוהג בשיעורים המתקדמים להעיר את הבחורים הישנים בשעה 4 בבוקר לשיעור זוגיות בימי חמישי. והחבר'ה לא מבינים, הרב, מה קרה? למה צריך לקום כל כך מוקדם לשיעור זוגיות? אי אפשר לקום יותר מאוחר, אי אפשר לדבר על דברים אחרים. זאת אומרת, בחמישי, בארבע בבוקר, מה הבעלה? מה הלחץ? אלא זו בדיוק הלחץ וזו בדיוק הטענה. אם אדם באמת באמת מבין שהוא נשוי, רק שהוא עוד לא התחתן, אשתו נמצאת לידו, רק שהוא עוד לא מכיר אותה, ואם יש לה שם פנים ושם וצורה והיסטוריה ועבר ועתיד, ויש לה, היא חיה בעולם, וכל מה שאני צריך לעשות זה רק להכיר אותה על מנת להיות שם בשבילה, חשוב מאוד שאני אתחיל לעבוד על מי יהיה שם בשבילה. ולכן אדם שקם בערב הבוקר ויוצא מתחום הנוחות שלו ומהפינוק שלו ומהסמיכה שלו ומהפוך שלו ויורד לבית מדרש כפו על מנת לשמוע איך מוותרים ואיך נהיים סבלניים יותר ומה ההבדל בין ויכוח לריב ואיך הופכים את העולם שלך לשלם יותר וקשוב יותר ומחמיא יותר ומפרגן יותר, זה אנשים שיכולים להגיע למצב שבו אחרי שעה שמזהים שזאת האישה שהולכת להיות האמא של הילדים שלהם, הם יכולים להגיד, תשמעי, אולי אני מכיר אותך שעה, אני אוהב אותך כבר 3 שנים, יודעת מה עברתי בשבילך? כמה לילות קמתי? כמה שינויים עשיתי? אני מחנך את הבחורים שלי, למרות שאף אחד מהם עוד לא נשוי, להתפלל שנייה לפני שמסיימים בתפילת 18, להזכיר אותה בתפילה. השם, אני לא יודע מי זאת, אבל שיהיה יום קל ויום טוב ויום מוצלח ושתעמוד בכל הניסיונות. זאת אומרת, הידיעה הזאת שאני יכול לחוות משהו שעדיין כביכול לא נמצא בעולם הזה, זה הבסיס הכי חזק של היהדות. זה אתה כבר נשוי, ויש לך כבר ילדים, והפוטנציאל האישי שלך בנוי לתפארת. אתה רק צריך לממש אותו. כמו ארכיאולוג שעכשיו מגלה חרסים, החרסים קיימים, רק צריך להוריד ולפזר את מעטי האדמה מעליהם, זה בדיוק מה שאנחנו צריכים לעשות. הפוטנציאל שלנו, העושר שלנו, היכולת שלנו להגשים את עצמנו קיימת בכל רגע ורגע. רק אסור לבזבז את הזמן.
אסור להגיע למצב שבו, כמו שאני חווה זוגיות ברממד החיובי, אני לא חווה זוגיות למרות שאני נשוי. איך זה נקרא? זו בגידה. מציאות שבה אני חס ושלום נקשר לרעיונות לא נכונים, לתהליכים לא נכונים, מבזבזת זמני בחוסר הכנה, זו מציאות שחס ושלום, אם באמת אני חי זוגיות, אם אני באמת חי חינוך, אם אני באמת אמור לחיות חיים בכל רגע ורגע, זו מציאות של בגידה. במי שאני יכול להיות, במי שלא ראוי להיות איתו, במי שהילדים שלי צריכים לקבל כאב. ולכן הרבה פעמים כשאנחנו מסתכלים על תהליכים וכל כך קשה לנו להביט רחוק ולהגיד וואו, מתי זה ייגמר, מתי זה יהיה חלק כביכול מהחיים שלי, אין לי כוח, אני מתייאש. אנחנו צריכים לזכור את זה, את התובנה הזאת. זה קיים כבר עכשיו וצריך לאמץ את זה בכל כוחותינו כבר ברגעים אלה. ולכן אותו מושג כביכול של חוסר נתינה, של חוסר עשייה, של חוסר שיפור, של חוסר ניצול של הזמן, מקבל מילה ביהדות שמאוד מתאימה לו. אדם רוצה עכשיו כביכול להנות. אדם רוצה עכשיו להגיע למצב שבו הוא לא יודע מה הוא עושה, הוא מחפש את עולם הבידור כדי שייתן לו איזה סוג של משמעות. כשאנחנו מדברים אנחנו מתאחדים, ולכן דיבור שמפריד נקרא לשון הרע. מפה אנחנו יכולים להבין שאם דיבור הוא אמור לאחד, המילה בידור, שהיא בעצם אותן אותיות רק הפוכות, זה עולם של פיזור. עולם הבידור לפעמים אמור לפזר אותנו במקום שבו אנחנו צריכים להתחבר, במקום שבו אנחנו צריכים להתאחד. אבל אני רוצה להתבדר, אין לי כוח לבנות, אני רוצה לשכוח את המציאות של ההגשמה, של הפוטנציאל, של האמת. אני רוצה קצת לברוח מזה, ושנייה לפני שאני יוצא, אני מנופף לשלום ואומר, אמא, אני יוצא, לאן אתה יוצא? לבלות. לבלות? הפרח שמפסיק לפרוח, נובל. החיה שמפסיקה לחיות, הופכת לנבלה. המכנסיים המרופטים מרוב שימוש הם בלויים. לבלות זה בעצם לקחת את הדבר היקר ביותר שיש לך, את הזמן, את אותה מסגרת שבתוכה אמורים להיות מצוירים חייך, את אותו כלי מדהים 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 שלשם אנחנו אמורים ליצוק את האושר ולחורר ולנקב אותו, עד שבסופו של דבר לא משנה מה נשפוך לתוכו, שום דבר לא יישאר. המציאות הזאת שבה אנחנו נתקלים בחוויות יומיומיות שאמורות לפזר אותנו, במציאות שבה הטבע שלנו קורא לנו פעם אחר פעם להתמסר לחוויות רגעיות, להנאות שלא נשאר מהן שום דבר, לתהליכים שהם לא אפילו לא תהליכים, הם פשוט אוסף שניות דק שאחריהם לא יישאר שום דבר, זה משהו שאנחנו צריכים לעלות ממנו. ואם דיברנו על זוגיות, זה בדיוק המקום שבו אנחנו כבעלי חיים הופכים לבני אדם. בזוגיות שלנו, במקום שבו אנחנו אמורים לקדש, להפוך את המערכת הטבעית הזאת למתועלת, למוכוונת מלחמה ביצרים, מוכוונת מלחמה בתאוות, מוכוונת שיפור, מוכוונת ויתור, מוכוונת הקשבה. וזו בדיוק הסיבה, אם דיברנו על זוגיות, שבה בעת הקידושין, אני, כבעל, מוסר לך את הבת. למה? למה דווקא טבעת? אנשים אומרים לי בגלל שזה עגול. גם כדורגל זה עגול, זה יכול אפילו יותר להיות יותר טוב, זה מזכיר לי בית"ר ירושלים, בכלל יש פה חוויה מטאפיזית. העניין של הטבעת זה מלשון טבע. כשאני רוצה לקדש משהו, כשאני רוצה להבדיל אותו, כשאני רוצה לייחד אותו, כשאני רוצה להיות בתהליך, אני חייב למסור את הדברים שלי לגניזה. במקום שבו יש טבע, אין תהליך. במקום שיש התפרצויות, אין התקדמות. במקום שיש כל שנייה בריחה אל עבר הנאות רגיעות, אין בחירה באמת. ולכן אני מוסר את הבת ומניח אותה על האצבע המורה שלך, כי אומר לך, חנכי אותי, תהי לי למראה. בדיוק כמו שאנחנו עושים בעולם הרוחני, שעל פי התורה, על פי עולם האמת, אנחנו מכוונים את חיינו, מקריבים על מנת להתקרב, ובסופו של דבר מגיעים למציאות אמיתית של שמחה, של קדושה, של עושר. יישארו איתנו להמשך, ובעזרת השם נפענח את החידה הזאת ביחד. תודה רבה.